יכולים לחקום פה.
עליי, אל הרצפה. מה? מי שעבדה עלינו אם לעולם לא הייתה בלונדינית? כן, זה ממש קשה. אין לה זמן, אין לה זמן, אין אדם, אין לה זמן, ביצה להישאר לא בלונדינית. לא בלונדינית. אני לא זוכרת אותו. מה קרה? אני לא זוכרת את השם שלנו. אולי גם הרבה קרוב לפעולה שלי, תגע. ומה אני יכול לעזור לך? אני רוצה את העולם שלך, בבקשה. את באמת מוכנה לשאלה שאם זה לא מתוכן את החיים שלך, ועוד בשבילי? מה פתאום? אני רוצה לרגע חצי מהחיים שלי. נכון, אבל עשית כבר עסקה אחת, חצי וחצי ורבע. חצי וחצי, עשו לך